תודה רבה עוזי. כדי להכניס קצת פרופורציה לביטוי גדולי המומחים שעוזי נקט בו, אני רוצה להודות כאן לשני אנשים בעולם, לפרופסור שמעון שמיר, שאצלו למדתי את סמינר סוריה ולבנון באוניברסיטה העברית, שם התחלתי את דרכי בחקר סוריה, והאלוף אורי שגיא, שהיה שותף למשא ומתן שלנו בשנות ה-90, ואחרי כן למשא ומתן שלו. גם תודה לאלי שלטיאל על שיתוף הפעולה הפורה בהוצאת ספרו של פואד עג'מי. אני רוצה לפתוח בכמה מילים על פואד עג'מי, שספרו מדבר בעד עצמו, אבל כדאי לדעת כמה פרטים עליו. פואד הוא יליד לבנון, יליד הכפר ארנון, מתחת שנמצא למרגלות הבופור, בדרום לבנון, שהוא כפר שיעי קטן ודי דל, עבר בשלב מסוים לביירות, ומשם לפני יותר מ-40 שנה לארצות הברית, והוא נכנס למסורת המפוארת של אנשים שיצאו מלבנון ומפרשים את העולם הערבי לקורא המערבי. ג'ורג' אנטוניוס, אלברט חורני, שורה ארוכה של מומחים. אני לא בטוח שהם בדיוק היו רואים את פואד עג'מי כממשיך דרכם, אבל מבחינה זאת של אדם שבא מלבנון ויודע להיכנס לנבחי הנפש הערבית ולהסביר את העולם הערבי, את תרבותו והפוליטיקה שלו לעולם המערבי, הוא בהחלט נמצא על אותו מסלול, ועושה את זה בכישרון, גם בכתב וגם בעל פה, כמי שכותב במיטב העיתונים בעולם, מופיע ברשתות הטלוויזיה הגדולות, וכמובן בראש ובראשונה כתב שורה של ספרים חשובים. הוא פרץ לתודעה של כולנו בשנת 1978, כאשר כאיש צעיר הוא כתב את המאמר קץ הפן-ערביות בכתב העת Foreign Affairs, בישר מה שעדיין לא כולם ידעו, שפן-ערביות נוסח עבדול נאסר ועבאס בעצם מתה, עידן חדש הגיע לפוליטיקה הערבית. זה היה קדימון לספרו המצוקה הערבית, The Arab Predicament, שהיה ספר רב השפעה ורב מחר, ובעקבותיו שורה של ספרים חשובים אחרים, ארמון החלומות של הערבים, האימאם הנעלם על מוסא סדר, רובם תורגמו לעברית. הוא משוחרר מכל תסביך ביחס לישראל, אלא מאוד חשוב שגם הספר הזה יראה אור בעברית, ואני יודע שהוא שמח בהצלחה הביקורתית והמסחרית שהספר זוכה לה בארץ. הוא היום, הוא סיים לקריירה שלו רעה בבית ספר ללימודים בינלאומיים של אוניברסיטת ג'ונס הופקינס, והוא היום עמית מחקר בכיר במכון הובר באוניברסיטת סטנפורד. עכשיו לנושא של הערב. אני בחרתי לשאת את דבריי תחת הכותרת סוריה היא לא. זאת אומרת, סוריה היא לא. לקחתי ההשראה לכותרת הזאת, היא באה מהמשפט ששמעתי אותו בשלב די מוקדם במהלך המרד הסורי, כשנשאלו אנשים מממשל אובמה, מדוע ארצות הברית אינה מתערבת בטבח הנורא הזה ושמה לו קץ, או מדוע היא לא מסייעת להפיל את אסד? הרי הובלתם, אמנם מאחור, אבל הובלתם בלוב, מדוע אינכם עושים, ואמרתם שהרציונל להתערבות בלוב הוא כדי למנוע ג'נוסייד, למנוע טבח על ידי גיסותיו של קדאפי. אז מדוע אתם לא עושים אותו דבר בסוריה? והתשובה הייתה, Syria is not Libya. זה נכון. אז מה שאני רוצה לעשות הערב זה לקחת שורה של מדינות ערביות שמושפעות בצורה כזאת או אחרת מהאביב הערבי, ולהסביר אילו מהן סוריה היא כן ואילו מהן היא לא, רובן היא כמובן לא. אז כמובן סוריה היא לא לוב. סוריה היא לא לוב בהקשר הזה מכמה סיבות. קודם כל, לוב נמצאת בקצה של המזרח התיכון, בשוליים. והאירועים בלוב היו בעלי השפעה פחותה, לא מבוטלת, אבל פחותה, מאשר מדינה כמו סוריה שנמצאת בלב ליבו של המזרח התיכון, גובלת
בשורה ארוכה של מדינות חשובות, רגישות, טורקיה, עיראק, ירדן, ישראל ולבנון, עם השלכות על שמה שקורה בסוריה משפיע לא רק על המערכת האזורית השלמה, אלא גם באופן ספציפי על כל אחת ממדינות אלו. ולכן התערבות בסוריה אין דינה כהתערבות בלוב. הבדל שני, בלוב יש הרבה נפט ובסוריה אין. תקופה מסוימת היה בצפון מזרח סוריה נפט, שכמעט המאגר הידלדל כמעט לגמרי. סוריה היא מדינה חשובה למעבר של צינורות נפט, יכולה להיות גם גז, אבל היא איננה יצרנית נפט להבדיל מלוב, וכולנו יודעים מה ההבדל בין מדינה שיש לה נפט ומדינה שאין לה נפט. שלישית, לוב קרובה מאוד לאירופה, היא בעצם אחד השערים מאפריקה משוונית לאירופה. סוריה של קדאפי, בין שאר המעלות שלה מבחינה מערבית, הייתה נכונות שלה לבלום הסתננות והגירה לאירופה, ולכן מה שקורה בלוב חשוב היה מבחינתה של אירופה, הייתה לאיתות רבה של המדינות האירופיות להסדיר את העניינים בלוב ולא ליצור פרצה שתביא לפרץ חדש או גדול יותר של מהגרים אפריקאים דרך לוב לאיטליה ומשם לשאר אירופה. בלוב הדברים היו מסודרים וברורים משלב מוקדם של המרד. זאת חברה שבטית, חלק מן השבטים תמך בקדאפי, חלק מן השבטים התנגד לו, היה ברור מהם שני המחנות. עם התערבות צבאית קלה ניתן היה להטות את הכף, וזה בעצם מה שעשו ארצות הברית בעלות בריתה בנאטו, ולכן כמעט ללא מחיר וללא אבדות ניתן היה להכריע את המערכה, להיפטר ממשטרו של קדאפי, להעביר את השלטון. בלוב משלב מוקדם הצטיירה אלטרנטיבה לקדאפי, קמה ממשלה נגדית שזכתה להכרה בינלאומית כממשלה הלגיטימית של לוב. קדאפי בודד לחלוטין בזירה האזורית והבינלאומית, מה שהקל גם על ההתערבות וגם על סיום המלאכה. עכשיו, לוב לא הפכה למקום דמוקרטי, יציב ושקט, אבל העניינים שם פחות או יותר תחת שליטה, והאפיזודה הזאת הסתיימה. מה שעוד קרה בלוב, וודאי לא קורה בסוריה, הוא שעל פי טענת הרוסים, המערב, דהיינו ארצות הברית, שותפותיה בנאטו, הצליחו להוליך את רוסיה שולל, לדבר על צעדים מאוד מוגבלים, לקבל סנקציה של מועצת הביטחון, ולעוות או לנצל אותה לרעה, לבצע התערבות צבאית של ממש ולהפיל את שלטונו של קדאפי. ולכן חלק מהמרירות הרוסית, התחושה של הונאה וקיפוח, שמשפיעה על העמדה הרוסית ביחס לרוסיה. לא ניתן לכם לעשות בסוריה את מה שעשיתם בלוב, ועומדים יחד עם הסינים כחומה בצורה במועצת הביטחון, ואינם מאפשרים לארצות הברית ולאירופה לקבל סנקציה בינלאומית להתערבות צבאית. כן, שורה של הבדלים מסיביים בין לוב לבין סוריה. סוריה גם לא מצרים. מצרים היא מדינתית. המדינה במצרים היא מוגדרת, היא מגובשת, היא חזקה. הנוזל שבכלי, התוכן של המדינה המצרית, האוכלוסייה השתנו במהלך ההיסטוריה, אבל המדינה המצרית היא המדינה המצרית. יש מאבק עז מאוד שניטש היום על הגדרתה של הקהילה הפוליטית במצרים. האם היא איסלאמית, איסלאמיסטית, האם היא ליברלית חילונית, האם לצבא תהיה מידה כזאת או אחרת של השפעה. אלה לא דברים חדשים. אחד הספרים הקלאסיים על מצרים של המאה ה-20 של נדב ספרן, Egypt in search of political community. מצרים מחפשת זהות או קהילה, את זהות הקהילה הפוליטית שמאכלסת את המדינה המצרית. אבל המדינה עצמה היא מסגרת מאוד ברורה. במסגרת הזאת התנהל מאבק
מובארק הופל, והסיפור המוכר, מי שהפיל אותו הוא לא מי שזכה בשלטון. סוריה איננה מדינה מגובשת כמו מצרים. סוריה הרבה שנים הייתה מדינה מאוד חלשה ולא מוגדרת. בשלב מסוים נקודת השיא של חולשת המדינה הסורית ב-1958 הייתה כשסוריה בעצם התמזגה לתוך מצרים והפכה לחלק ממה שנקרא אז הקהילייה הערבית המאוחדת, הקע"מ, החזיקה מעמד 3.5 שנים. אבל זאת מדינה שבעצם בשלב מסוים הייתה אפילו מוכנה לוותר על קיומה הנפרד, והיא עומדת כמעט בקצה ההפוך של הסקאלה. עם מצרים היא המדינה הערבית המדינתית ביותר, סוריה היא אחת המדינות הערביות הפחות מדינתיות. שלישית, התפקיד האמריקאי, שנחזור ונדבר בו. כן, אמרנו, יש רתיעה אמריקאית, רתיעה של ממשל אובמה, מהתערבות מעמיקה או עמוקה במשבר הסורי. לא הייתה רתיעה כזאת במשבר המצרי. כבר ביומיים הראשונים, עם תחילת ההפגנות בכיכר תחריר, ממשל אובמה, בצורה שלא משתמעת לשתי פנים, נתן ביטוי לכך שמובארק צריך ללכת. הביטוי בסלנג האמריקאי שגור על ידי אצל האנשים שמבקרים את אובמה על ההפקרה של מי שהיה בעל ברית קרוב עשרות שנים, אלא שאובמה דחף את מובארק מתחת לגלגלי האוטובוס. שם הייתה החלטה אמריקאית. מצרים היא בעלת ברית חשובה, נכס אסטרטגי אמריקאי חשוב. אסור ליצור מצב שבו מצרים במרכאות תובד לארצות הברית, שבה יעלה משטר שיהיה עוין לארצות הברית בשל תמיכה מתמשכת במשטר שעבד עליו הקלח, ולכן נכונות לנטוש מהר מאוד את מובארק, בעצם כאמור לדחוף אותו החוצה, לאחר מכן ללחוץ על אנשי הצבא לא להפעיל כוח מול האחים המוסלמים, לנסות לרכב על מה שנראה כגל המנצח במצרים, כדי לקיים דיאלוג עם הכוחות השולטים ולקיים את ההשפעה והמעמד המיוחד שיש לארצות הברית במצרים. זה לא המצב בסוריה. יחסים עם משטר אסד, יחסים מאוד מורכבים. היו הרבה ניסיונות להגיע להידברות בין אסד האב ואסד הבן לבין שורה של ממשלים בארצות הברית. האחרון שבהם פורסם בארץ אבל לא זכה להבלטה הראויה, היה משא ומתן בין ממשלת נתניהו לממשלו של בשאר אל-אסד, שנמשך עד ערב פריצת המרד הסורי במרץ 2011, בניצוחו של דיפלומט אמריקאי פרד הוף. וכמו המשא ומתן שאנחנו ניהלנו בשנות ה-90, הסורים דיברו איתנו, אבל למעשה הם חשבו שהם האמינו שהם מדברים עם ארצות הברית, כי הם רצו להסדיר את יחסיהם עם ארצות הברית וליצור סוג מסוים של הידברות. אז גם המשא ומתן הזה, אני לא יודע לאן הוא היה מגיע, אלמלא המרד, אבל פריצת המרד שמה לו קץ. אז אין נתק ואין עוינות בלתי נסבלת בין ארצות הברית למשטר האסדים, אבל ודאי שאין ברית, אין ידידות, וארצות הברית ראתה בברית הסורית עם איראן בנכונות, או במצב שבו סוריה הייתה בעל הברית והבסיס העיקרי של איראן בחלק הזה של המזרח התיכון, כנגד ארצות הברית, נגד ישראל, נגד המדינות השמרניות, כמובן מרכיב מאוד חשוב, ולכן ארצות הברית לא תתאבל על נפילתו של משטר אסד, אבל היא לא מוכנה להעמיק במעורבות שלה. וכאן המקום להרחיב מעט על הרתיעה האמריקאית. הרתיעה האמריקאית נובעת מכמה גורמים. הראשון שבהם הוא הרתיעה של הנשיא אובמה ממלחמה שלישית במזרח התיכון. זאת אומרת, הוא אדם שירש שתי מלחמות בעיראק ובאפגניסטן, ארוכות, יקרות, לא מוצלחות. הוא הבטיח עם כניסתו לסיים מהר את המלחמה בעיראק
לעשות עוד מאמץ באפגניסטן ואז לצאת מאפגניסטן, והוא מאוד מקווה לעמוד בכך, והוא ודאי איננו רוצה להיגרף למלחמה שלישית במזרח התיכון. עכשיו, מעורבות צבאית בסוריה היא לא דבר פשוט. כמו שאמרנו, סוריה היא לא לוב, זה לא הצבא של קדאפי, זה עדיין צבא גדול, זה מדינה מורכבת, ומעורבות צבאית בסוריה עלולה להיראות כמו המעורבות הצבאית בעיראק, ולכן יש רתיעה גדולה לא רק מהמעורבות עצמה, אלא מכל צעד שנראה כמו צעד ראשון במדרון החלקלק, שיכול להוביל בסוף למעורבות צבאית. אם אתה מספק נשק, ולאחר מכן אתה מגיע לאיסור טיסה, ולאחר מכן למעורבות של כוחות מיוחדים, בסופו של דבר אתה עלול למצוא את עצמך מעורב עד למעלה ראש, ולכן רתיעה. דבר שני, האופוזיציה הסורית איננה האופוזיציה הלובית. אם תיארנו מצב קודם לכן שבו תוך זמן קצר התגבשה אלטרנטיבה לממשלו של קדאפי, והיה ברור שיש כאן אופוזיציה יעילה שנהנית מלגיטימיות לפחות אצל מחצית מהאוכלוסייה, לא זה המצב בסוריה. הדרג הפוליטי יושב בחוץ, הוא מסוכסך בינו לבין עצמו, אנשים מתחלפים, אין אדם שנתפס כראש ממשלה או נשיא אלטרנטיבי בסוריה, ויש ידיעה ברורה שלאמיתו של דבר הגולים שיושבים בחוץ ומופיעים בתקשורת ומנהלים מגעים מדיניים אינם האנשים בעלי הכוח האמיתי בסוריה. הערכה היא שכאשר אסד בסופו של דבר ייפול, הכוח יהיה בידי המיליציות, הקבוצות החמושות, ודמותה של סוריה תוכרע במידה רבה על ידי אלו, ואיש איננו ממש בקיא בהרכב, ביחסי הכוחות, ולכן אין הרגשה ברורה שאם אתה שם את כספך על סוס כזה או על סוס אחר, אתה עושה השקעה טובה ובטוחה. שלישית, האלמנט האסלאמיסטי, ג'יהאדיסטי, סוריה פרוצה בייחוד דרך הגבול העיראקי, אבל גם דרך הגבול הירדני, פחות דרך הגבול הטורקי לג'יהאדיסטים, אבל בעיקר מעיראק. ויש כאן מעין נקמה או היפוך גורל. סוריה הייתה השער שדרכו הג'יהאדיסטים נכנסו לעיראק כדי להילחם באמריקאים, והיום עיראק היא השער שדרכו הג'יהאדיסטים נכנסים לסוריה. יש 2,000 אולי 3,000 ג'יהאדיסטים שקשורים בחלקם במישרין לאל-קאעידה. יש חשש שהם השתלטו, ואם לא הג'יהאדיסטים אז אלמנטים איסלאמיסטים אחרים, כי האחים המוסלמים הם עדיין האלמנט המאורגן ביותר בין האופוזיציה, והתחושה היא שאם כל זה לא מיועד אלא להביא בסופו של דבר לעוד משטר איסלאמיסטי, אפילו לא ג'יהאדיסטי אלא סתם איסלאמיסטי כמו במצרים, אז שכרו של המשקיע יצא בהפסדו. לכן יש הרתיעה אמריקאית מהעמקת המעורבות, והדברים נעשים בקימונאות. ראינו בשבוע שעבר $60 מיליון לסיוע, מה שנקרא לא קטלני בלשון הזאת, עוד פגישה חסרת תוחלת של הגוף שנקרא ידידיה של סוריה. הראש הנוכחי של האופוזיציה הסורית, מועז אל-ח'טיב, שהוא כמובן איסלאמיסט, לא קיצוני, אבל איסלאמיסט, הגיב על זה בסרקזם ואמר, עם תחבושות לא ננצח את בשאר אל-אסד. כן, עוד הבדל חשוב. עכשיו, סוריה היא גם לא תימן ובחריין. תימן ובחריין, שבהם בתימן הייתה מלחמה מזוינת, ובחריין מרד של הרוב השיעי נגד בית המלוכה והאליטה הסונית, הייתה התערבות סעודית, לפחות העלמת עין של ארצות הברית, משום שזה אזור רגיש מדי. לא הסעודים לא רוצים משטרים רדיקליים, ודאי לא בהשפעה שיעית על גבולם. ארצות הברית ומערב אירופה שוב פעם אינן מעוניינות בערעור היציבות במפרץ. הצל האיראני מרחף בכל מקרה, ולכן בשני המקרים האלה בתימן דיפלומטיה מוצלחת, ובבחריין התערבות כוחנית של ערב הסעודית הביאו לסיום מהיר של המאבק. כן, ראינו מכמה וכמה טעמים
מה או מי סוריה היא לא, מי סוריה היא כן, למי המצב בסוריה דומה. הוא דומה לשתי שכנות שלה, עיראק ולבנון, שתי מדינות באותו חלק של המזרח התיכון, הלבנט, או מי שקוראים לו הסהרון הפורה. אמרתי לגבי סוריה שהיא מדינה לא מדינתית, כך גם עיראק. עיראק, אנחנו יודעים, נבנתה טלאים על ידי הבריטים בסוף מלחמת העולם הראשונה, במסגרת הסדרי השלום. האזור הכורדי בצפון המדינה נוסף לעיראק, משום ששם היה נפט, והבריטים רצו שהוא יהיה תחת שליטתם ולא חלק מטורקיה. הם המליכו מלך סוני, את פייסל ההאשמי, על רוב שיעי של כ-60%. עיראק נחלקת ל-60% ערבים שיעים, 20% ערבים סונים, 20% קורדים שהם סונים אבל לא ערבים. אין מסורת של קהילייה פוליטית שבנתה מכנה משותף לשלושת המרכיבים. כמו ביוגוסלביה של טיטו, כאשר יד ברזל של שלטון דיקטטורי החזיקה את המדינה יחד, אז יוגוסלביה החזיקה מעמד. ברגע שטיטו מת, ברית המועצות נפלה והעידן הקומוניסטי חלף, אז יוגוסלביה התפרקה למרכיביה. אז עיראק הוחזקה ביד ברזל על ידי סדאם חוסיין. ברגע שהוא הופל ב-2003 על ידי ג'ורג' W. בוש, עיראק התפרקה למרכיביה. היא עדיין שומרת על החזות של מדינה אוניטרית אחת, אבל למעשה האזור הכורדי בצפון הוא כמעט עצמאי. יש מתח רב בין 20% הסונים שנושלו מהבחורה המסורתית נגד המשטר השיעי. העתיד של עיראק כמדינה אחת איננו ברור, וזה כמובן מזכיר לנו את מה שמתחולל היום בסוריה. לבנון, שוב, היא המדינה שבנויה מעדות. יש מדינה לבנונית, אבל הלבנונים השכילו בעצמם, ולאחר מכן בעזרה צרפתית, לבנות בימים הטובים של לבנון מערכת פוליטית שתפסה את השור בקרניו. אמרה, אנחנו לבנונים, אבל הנאמנות הסופית של כל אחד מאיתנו נתונה לעדה שממנה הוא בא. מרוני הוא מרוני, ושיעי הוא שיעי, ויווני קתולי הוא יווני קתולי, והמערכת הפוליטית צריכה לשקף את העובדה הזאת, ולכן נבנתה המערכת הפוליטית העדתית שחילקה את הכוח במדינה על פי מפתח עדתי, שהוא כבר מזמן לא רלוונטי. כאן שהדברים לא כפו על מקומם בלבנון, וכמו שאנחנו יודעים, העדה המקופחת ביותר, השיעה, בעזרה איראנית וסורית, בנתה את ארגון חיזבאללה, העצימה את כוחה, והיום לבנון, כמו עיראק וסוריה, היא מדינה כושלת, משום שהריבונות של המדינה היא פגומה. יש בתוך המדינה ארגון חיזבאללה שהוא חזק יותר מן המדינה ומן הצבא הלבנוני, ולא ברור לאן יתפתחו הדברים. במידה רבה הם יושפעו ממה שיקרה בסוריה. יש דריכות רבה בלבנון לנוכח מהלך הדברים, דריכות משני צידי המתרס הפוליטי בלבנון. כן, מה משותף לעיראק, לבנון וסוריה? משותפת להם העובדה שהמדינה, כמו שהוקמה אחרי מלחמת העולם הראשונה, היא לא מדינה במובן כזה המערב אירופי שאנחנו מכירים, אלא היא מסגרת רופפת במידה מסוימת מלאכותית לקבוצות אתניות, עדתיות, שהן מוקדי הנאמנות האמיתיים של האזרח. הביטוי שהמדינה המצרי החכם תחסין בשיר נתן לתופעה הזאת זה שבטים נושאי דגלים, tribes with flags. כלומר, אנחנו הערבים, או אתם הערבים, המצרים יוצאי דופן, אתם בעצם נשארתם שבטים, יש לכם סממני ריבונות, הדגלים, אבל נשארתם שבטים. תקופה מסוימת זה לא היה נראה כך. סדאם חוסיין הקים מדינה מאוד חזקה בעיראק. חאפז אל-אסד, אביו של בשאר בשנותיו הראשונות שלטו שלטון תקיף ובנו ממשל מרכזי חזק בסוריה. אבל אירועי האביב הערבי וכל מה שקרה פוררו את המסגרת הזאת בסוריה. הפלישה האמריקאית פוררה את המסגרת הזאת
בעיראק, והאזור כולו, רוב הסהר הפורה בעצם היום מתפרק למרכיביו, לאותם שבטים, עדות, מיעוטים, קבוצות אתניות בסוריה, בהחלט חלק מן המרקם הזה. ולכן, וזה מביא אותי לקראת סיום דבריי, מה שקורה בסוריה הוא רב חשיבות, כמו שאמר לנו פרופסור רבי, מכמה וכמה טעמים, אבל במידה רבה גם משום שמה שיקרה בסוריה ישפיע על השכנות, הוא ישפיע על לבנון, הוא ישפיע על עיראק, הוא ישפיע על ירדן, הוא ישפיע על הפלסטינים, וכמובן בעקיפין גם עלינו וגם על טורקיה. טורקיה שנראית כמו מדינה מאוד תקיפה, יש בה בין 20-30% מיעוט קורדי, ויש בה עוד מיעוט עלבי, שהוא לא עלווים אלא עלבים, שהם סוג של שיעים. היא לא מדינה כל כך הומוגנית כפי שהטורקים היו רוצים שנחשוב, ולכן הטורקים מסתכלים בחרדה גם על האפשרות של אוטונומיה קורדית בסוריה, שאם היא תתוסף לאוטונומיה הקורדית בעיראק, עלולה להקרין הקרנה מסוכנת לתוך טורקיה. בקיצור רב, בסוריה שורר מה שנקרא תיקו הסורי, שאני בטוח שפרופסור זיסר ינתח אותו וירחיב. זאת אומרת, מצב שבו המשטר איננו יכול לדכא את המורדים, המורדים אינם יכולים להפיל את המשטר. באופן אינקרמנטלי זוחל, המורדים מתחזקים על חשבון המשטר, אבל זה לוקח הרבה זמן, הרבה יותר מדי זמן. בסופו של דבר התיקו הזה ייפרץ, תהיה סוריה חדשה ואחרת, עם השפעות מרחיקות לכת על האזור כולו. תודה רבה.